אלעד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש, היקר, האהוב והמתוק שיש כאן, בכל הברכות שיש בתורה כולה, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני נמצא פה אולי מולכם, אבל תכף הקהל בבית הולך לראות את השידור הזה, וזה יהיה בעזרת השם לעיני אלפים, עשרות, ובעזרת השם מאות אלפים, והלוואי יגיע לכל יהודי בעולם. אמן. כי זה שיעור שאם החילונים ישמעו אותו, יבינו מה זו תורה. אם הבני תורה ישמעו אותו, לא יאבדו את ערך התורה. ואם גויים ישמעו אותו, יאהבו את היהדות ואת התורה, ואני ספק אם לא יתגיירו ויקיימו את כולה. זה שיעור שאני נרגש, ואני אומר באמת, אני לא מתבייש להגיד שאני מתרגש. כל פעם שאני מגיע לאילת, אמרתי את זה כרגע לליאור גניש ואביו, שישבנו ביחד באחלה, אמרתי להם, אם אני בא לאילת ומוסר שיעור, זה השיעור הכי חזק שיש, ואחרי זה אני הולך ומעתיק אותו להרבה מקומות בתוך הארץ. אם זה שיעור שהעברתי בתוך הארץ ואני בא לאילת, הוא יוצא יותר חזק מכל המקומות בתוך הארץ. אז אני מקווה שגם השיעור הזה כאן הוא יהיה אור לכל היהדות, לא רק בכל הארץ, אלא בכל העולם. קהל קדוש, למה השיעור הזה? ראשית, בגלל האנשים, בני הבית שנמצאים כאן, משפחת מזרחי, בן היקר והאהוב שריגש אותי, ולא רק פעם אחת. יש פה אנשים שאני מכיר אותם, אוהב אותם, שמעתי אותם בוכים על הרפואה של ההורים שלהם. שמעתי אותם בוכים שאבא שלהם חלה. ראיתי אותם בוכים שאבא שלהם בכה. ראיתי אותם מתרגשים שאבא שלהם דמה, ואני מכיר פה אנשים שבשבילם ההורים שלהם זה הכל בעולם שלהם. אני ישבתי איתם, אני יכול להגיד שאני גאה בהם ואני מכיר אותם. אבל לצערי, ואני אומר את זה ממש לצערי, שזה לא כולם בעולם. אנחנו היום במצב שצביקה האהוב שלי מבית שעה נמצא כאן באילת, נמצא איתי בהרבה מקומות, בהרבה מקומות של אבלים ואבלות. ומי שמכיר אותי ונמצא איתי כמו רבי אברהם, אורי שלנו, שמלווים אותי כאן היום ומשמשים אותי בקודש לצלם את השיעורים ולעזור לי בקדושה, רואים אותי פעמיים שלוש ביום נכנס לבת האבל. רגע לפני השידור והצילום והלייב לכל העולם, רואים אותי מתפרק עם ההורים שקברו ילדים, עם ילדים שבוכים על איבוד הורים. אני רוצה להגיד לכם, אני פה היום בשביל מטרה אחת, שנעריך את מי שמגיע לו, שנכבד את מי שאנו חייבים לו, ונאהב את מי שמוכן למות למעננו ואוהב אותנו. אני רוצה להתחיל במדרש בן, שאולי הרחוקים לא שמעו, ואולי אותם כופרים לא כל כך מאמינים שיש מדרש כזה, אבל אני מבטיח לך שאם הם היו יודעים שיש תורה כזו, הם היו חוטפים אותה והם היו לוקחים אותה בשתי ידיים. רוצה לספר לכם מדרש, תהיו קשובים, ודאי לי שאנשים פה והגברים כאן יקחו את זה איתם לכל החיים. המדרש מספר על רבי. מספר על רבי שהיה צעיר. מספר רבי, בצעירותי, בילדותי, נכנסתי בשכונת מגוריי, במקום שגרתי בו, בתור ילד שלומד בחיידר, בישיבה. נכנסתי בתור ילד לסוכת אבלים ראשונה. אומר, נכנסתי לסוכת האבלים, מספר רבי. הייתי ילד קטן. אומר, נכנסתי לסוכת האבלים, אתם לא מאמינים מה ראיתי. אומר רבי, איך שנכנסתי ראיתי שתי סוגי ישיבות. הייתה ישיבה אחת של על הקרקע, והייתה ישיבה אחת רגילה על הכיסא. אומר רבי, בסוכת האבלים נכנסתי בתור ילד, מה ראיתי? ראיתי חלק יושבים על הרצפה, וחלק יושבים על הכיסא. אומר רבי, כך ראיתי בסוכת אבלים.
אומר, והתבוננתי לתוך אלה שיושבים על הכיסא, היו הם רגילים. באים מנחמים, ואת אלה על הקרקע, אומר רבי, ראיתי אותם עם חולצות קרועים, עם חולצה קרועה. אומר רבי, זה מה שראו עיניי. אבלים, ואלה שבאים לנחם, טוב בוא אל בית אבל, מי אל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. כך אומר שלמה מלך בקהלת זין בית. אומר רבי, שהאבלים ישבו בחו עם חולצה קרועה על הקרקע. למה על הקרקע? כי הם קברו את הקרובים שלהם. הקרוב נמצא עכשיו מתחת לאדמה. מה הכי קרוב אליה? על האדמה קרוב אליה, זה האבלים. ככה אומר השולחן ערוך, יהיה צמוד לקרקע קרוב לאבלים שעליו יושב. אומר רבי, ואני שומע באוזניי כל דרשה, דברי תורה שאמר רבי. היה רב, דרש תורה. בבית אבל אף אחד לא מדבר על כפירה, לא מדברים על אוטובוסים בשבת, לא מדברים על מצעדים ועל דגלים, לא מדברים על מה שלא יעזור למתים. מה מדברים בבתי אבלים? תורה, מצוות ומעשים טובים. אומר רבי, שסיים הדרשן, הוא אמר את סוף המשנה בכל באבות. ומה אומרים שם? רבי חנניה בן הקשיא, מה אמר? רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרח בהם תורה ומצוות, שנאמר, השם חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הוא אומר, ולפתע ראיתי את האבלים קמים מהקרקע ואומרים, יתגדל ויתקדש שמי רבה. הוא אומר, סיימו את הקדיש, התיישבו בכיסא בחזרה, באו המנחמים ואמרו להם, מן השמיים תנוחמו. רבותיי, כל מי שהיה בית אבל ראה את מה שסיפרתי עכשיו או לא ראה? יש פה מי שהיה, לא היה בבית אבל? הלוואי לא תהיו. אבל יש פה אחד כזה שלא היה? כולם היו? מה שסיפרתי, זה מה שראיתם? אביתר חיים, זה מה שראינו? ברדוגו, זה מה שרואים בבית אבל? לא משהו אחר. זאת אומרת, המנהגים שאדם נוהגים לפי השולחן ערוך, אדם הם כאלה, חולצה קרועה, אבלים על הרצפה, דרשן דורש, רבי חנניה, קדיש, נכון? אומר רבי, אומר ככה רבי, יצאתי מבית האבלים, ובאו אליי אנשים ממשפחה שלי, אמרו לו, רבי, יש עוד סוכת אבלים, בוא גם לשם תנחם. הייתי ילד, הוא אומר. הוא אומר, אתם לא תאמינו. יצאתי מסוכת אבלים ראשונה, שתי רחובות, נכנסתי לסוכת אבלים שנייה. הוא אומר, אתם לא תאמינו מה ראיתי בסוכת אבלים שנייה. הוא אומר, נכנסתי ומה ראיתי? אבלים יושבים על הקרקע, החולצה שלהם קרועה, דרשן דורש דברי תורה, מסיים את הדרשה, אומר רבי חנניה בן הקשיא, אומר קדיש, קמים האבלים, אומרים, יתגדל ויתקדש שמי רבה, מתיישבים, אומרים להם, מן השמיים תנוחמו. אומר רבי, שתי סוכות אבלים, אותם הלכות, אותם הנהגות, אותם מנהגים. אתם יודעים, אני שקראתי את זה ככה פעם ראשונה, ברדוגו, אמרתי, אני רואה את זה כל יום, דניאלוש. כל יום אני רואה את זה שאני הולך. כאילו, מה כל כך הפתיע את רבי במדרש, שצריך להכניס את זה בתוך התורה, מדרש כזה? נכון, נראה קצת הזוי, נכון? כאילו, נראה קצת לא... כאילו, מה... אתה מספר לי איך זה צריך להיראות ולהיות? אני יודע איך זה אמור להיות, אני רואה את זה כל יום. למה תורה שלמה על זה? ספר רבי, זה היה ביום הראשון שהייתי בשתי סוכות אבלים. נכנסתי גם ביום השני והשלישי, גם ביום השביעי, גם בשבעה וגם בחודש, גם בשנה, וליוויתי את שתי המשפחות 70 שנה, אומר רבי. ראיתי אותם מנהגות, אותם הנהגות, אותם מנהגים, אותם הלכות, אותם הדברים.
אבל הבדל אחד גדול מציתי. אומר רבי, ראיתי הבדל אחד. רק לפני שאני ממשיך, רבותיי. יש פה מישהו שהיה בבית אבל ולא ראה את מה שרבי מספר? שירים את היד. שירים את היד. יש פה אחד שלא ראה את מה שאני מספר? זה מה שרואים? זה מה שרואים. אומר רבי, רק ראיתי הבדל אחד גדול. ואומר, על זה, על זה יש תורה שלמה. אומר רבי, בסוכת האבלים הראשונה, אביתר, בסוכת האבלים הראשונה, הוא אומר, זה היה ילד שקבר את אבא שלו. הוא אומר, ושם אני ראיתי שהוא יושב על הרצפה בוכה, עם חולצה קרועה. ביום השני הוא בכה פחות. ביום השלישי הוא כמעט ולא בכה יותר. ביום הרביעי כבר עלה לו חיוך לפנים. ביום החמישי הוא כבר העביר דחקות עם אחרים. ביום השישי הוא חיכה שכבר היום השביעי הסתיים. אומר, ושחזרנו מבית העלמין, הם שאלו אותי, רבי, מתי מתגלחים? מתי מסתפרים? מתי גוזזים? מתי ברוך השם מתארים? אומר רבי, אמרתי להם בשלושים, ושהגיע השלושים, הם חיכו מתי טסים, מתי יוצאים, מתי חוזרים ומבלים, מתי על המנגל עושים, מתי ברים, דיסקוטקים, מוזיקה, סרטים. אומר, בשנה שזה נגמר, הם עשו סעודה ובערב כבר יצאו, לרחבה והרקדה ושירה ושמחה. אומר, וככה ליוויתי אותם 70 שנה. שנה ראשונה עשו אזכרה לאבא. באו הקרובים, החברים. שנה שנייה באו הקרובים, פחות חברים. שנה שלישית קרובים, כמעט ואין חברים. שנה שרביעית פחות קרובים, בכלל לא חברים. חמישית, שישית, שביעית, עשירית. 70 שנה עד שכבר לא היה מי שזכר את אבא. אומר, זה הייתה סוכת אבלים א'. זה הילד שקבר אבא. אומר, רבי, נכנסתי לסוכת אבלים שנייה. ושמה, הסוכת אבלים הייתה אבא שקבר בן. אומר, ושם, ראיתי אבא בוכה ביום הראשון. ראיתי אבא ממשיך ובוכה ביום השני. ראיתי אבא בוכה ביום השלישי. ראיתי אבא בוכה שבעת ימים ביום השביעי. הוא לא שאל אותי שאלות. 30 יום הוא בכה. גם ב-30 הוא לא מיהר לגזוז, להסתפר. הוא לא מיהר להתגלח. אומר רבי, וככה כל השנה הוא בוכה. ובשנה השנייה הוא מזכיר ועדיין בוכה. אומר רבי, ו-70 שנה ראיתי אבא בוכה על הבן שלו עד שנקבר. אומר רבי, ולקחתי מוסר לכל החיים. שמה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. מה שאבא אוהב את הבן שלו, בן לא יכול לאהוב גרם אחד את אבא שלו. אבא מוכן למות למען הבן שלו, אביתר. אבל לא בטוח שהבנים מוכנים לחיות למען ההורים. אני כבר לא מדבר על למות, אבל לחיות למענם. אני, תמחלו לי שאני אומר את זה פה בבית הקדוש והטהור הזה. אני כבר לא מדבר על ילד שמוכן למות למען אבא. זה הרחקנו לכת. גם לא לכל אבא אולי מגיע שהבן שלו ימות עליו. אבל שיש לך אבא שנתן לך, עשה בשבילך, יושבים פה כאלה מולי. אבא הזה לא רוצה שתמות עליו. כי אם תמות, הוא ירצה למות במקומך. אבא הזה רק צריך שתחיה למענו. אומרת הגמרא, כתינוקות, כזקנים, שהיינו תינוקות, הם סחבו אותנו, ושהם זקנים שלא נשכח לקחת אותם איתנו. אף אחד לא זרק אותנו לפיליפינים, לתאילנדים, לצ'רקסים, אוקראינים, אבל שהם גודלים, זורקים אותם לבתי אבות, זורקים אותם לכל אלה המחשפות, הגויות. איפה הכבוד להורים שלנו?
כמה ילדים היום בוכים שרוב הנפטרים והחולים והמונשמים בתי אבות משם הם באים. אומר הקדוש ברוך הוא, כי בכיבוד הורים פוגמים, שאין אדם בעולם שמוכן למות למען בנו אלא אביו ואמו. כמה סיפורים אני שומע של בחורים שהיו טייקונים, התרסקו, לא נשאר להם כלום בחיים. בחורים שעברו תאונה, הפרצופים שלהם מולחמים, תפורים. כמה סיפורים אני שומע של ילדים שנפלו לסמים. תדעו לכם, חס ושלום, הלוואי ואני טועה, אבל עובדתית בשטח, ואני אוהב עובדתית, גם למי שזה כואב, שימרח על עוברה. אישה יכולה לבגוד, אישה יכולה לטעות, אישה יכולה לצער, אישה יכולה לתבוע אותך בבית המשפט, אישה יכולה לעזוב אותך כי חסר, אישה יכולה לזרוק אותך כי אתה פצוע ואתה כבר לא גבר, אישה יכולה להעיף אותך, אישה יכולה להחליף אותך, אישה יכולה לשכוח ממך, אישה יכולה לראות עליך, אישה יכולה להשפיל אותך, אישה יכולה לבזות אותך, אישה יכולה לבייש אותך. אבל יש אחת, אם אתה נרקומן, אם אתה פצוע, אם אתה כישלון, אם אתה נכה, היא תגיד לך, חיים של אמא, יפה של אמא, מוצלח של אמא, זו אמא שלך. אומר הרב לנדה, הייתי בית חולים, בחור ישב 3 שנים פצוע, הפרצוף שלו דומם, כל הדם, הוא דומם, הוא לא זז, הוא מדמם, הוא דורכח הצמח. הוא אומר, היו באים אליו, לא מסתכלים, האישה כבר ביקשה גט מהרבנים, וכולם עזבו, לא רוצים לראות אותו ככה, מכוער מהחיים, שוכב בבית חולים, ופתאום הוא אומר, לפתע שמעתי, באתי רק לברך, ואני שומע, איפה החיים שלי, איפה החתיך שלי, איפה היפה שלי, איפה הנשמה שלי? אמרתי, מי זה כזה אוהב ככה אותו? הוא אומר, זו לא הייתה אחרת מאשר אמא. יש רק אחת בעולם שהבן שלה יהיה הכי למטה, והיא תחשוב תמיד, תדע, הוא תמיד למעלה, זאת אמא. ואנחנו מחליפים אותה באחרים. אריאל חי ציון, בחור מאקו. לפני 2.5-3, אחרי הסיפור של האמא והעין, שזה היה אצלו, הוא הזמין את השיעור, כל הזכויות שלו. אני לא אשכח לו את זה אף פעם. לפני כל זה, הילדה שלו קיבלה וירוס קטלני, חיידק טורף. יום חמישי חיידק טורף, שבת קודש הלכה לעולמה ילדה בת 1.5-2. אני מקבל הודעה במוצא שבת, הרב הבא שנפטרה, בבקשה תגיע לבית העלמין, ליד אקו. לקחתי את מיכאל שלנו, מתתיהו. אני לא אשכח את המחזה הזה, אביתר. אני יודע שכולנו פה, דניאל היום אתה אבא לילדים, בן שוק אתה אבא לילדים. מי שאין לילדים לא יבין את זה. הוא לא יבין את הכאב הזה לעולם. שלא נחווה ונעבור אותו אף פעם. אבל הוא עמד בבית העלמין, הוא נקרא מקר, משהו כזה, צמוד לאקו. הקבר היה קטנצ'יק, שלא, אני לא רוצה להראות לכם איזה גודל של קבר זה היה. זה ממש חלקה לתינוקות. השליחו אותה לבור, הוא עמד מעל הקבר והוא אמר, בורא עולם, בבקשה ממך. קח אותי, רק תחזיר אותה. קח אותי, זרוק אותי, רק תביא אותה בחזרה. בשדות תמיכה יש בחור בשם אבי פרץ. הבת שלו ירדה מהסעה, שחת המיל, עלתה. ירדה מאוטובוס, הנהג לא ראה, עשה רברס ונתן לה את האוטובוס בראש. ילדה בת 7 יותר לא תחזור. היא לא תחזור. האבא הזה, החיים שלו כבר לא חיים. ואתם יודעים מה ההבדל בינינו לבין ההורים? שהם קוברים ילדים, הם כבר לא חיים. ושאנחנו, שהם חיים, אותם אנחנו קוברים. אני כבר לא מדבר שהם קבורים שוכחים. איפה אבא ואמא שלנו? איפה הכבוד לאבא ואמא שלנו? איפה הכבוד להורים שלנו? הכל מלמדים אותנו. צביקה, הכל. ביולוגיה, כימיה, אלגברה, חינוך מיני בגיל 12.
תהיה מוצלח, תהיה מצליחן, תהיה... מה לא תהיה? מי לימד אותנו מה זה אבא ואמא? מי מלמד אותנו מה זה הורים? רק התורה שכותבת מה זה אבא ואמא. אנשים נוסעים לחול, קונים לידידה שלהם, לחברה שלהם, לאישה שלהם, למי לא? מי פעם קנה מתנה לאמא? כפרה עליך אתה. ברוך השם. כמה עושים את זה? אתה נוסע לאלעד, אתה חושב על כולם. חשבת על מי שהכי בעולם זה אבא? אומר רבי בגמרא, ראיתי 70 שנה הבדל בין הורים לילדים. שהורים קוברים ילדים, הם קוברים את עצמם בחיים. אבל שילדים קוברים הורים, הם ממשיכים את החיים. ומציתי שאבא אוהב את הבן ברמה שבן גרם לא אוהב את אבא. כמה אנשים אני שאומר לי, אח, אם הייתי שומע את הדרשה הזאת, הייתי משלם הכל להחזיר את אבא מהקבר. אבל אבא שלך כאן, חי וקיים, איפה אבא? אורי, אתה יש לך אמא שאתה החיים שלה. אני ראיתי אותה רק מחבקת אותך, היא בוכה. רבותיי, אמא זה הכל בחיים. אבא זה הכל בחיים. איך אומר המדרש? אה? נמוכה היא מכל המספרים, אך גבוהה היא מכולם. אב ואבא. מילה עשויה משתי אותיות, לא עוד אחת. ואין מילה של א' א', או מילה א' א' א'. מילה של שתי אותיות הכי קטנה זה א' ב', וזה אב. הכי קטנה בגימטריה, הכי גדולה במשמעות. ואם תיקח שלוש אותיות במילה, זה אבא, אין א' א' א', יש א' ב' א'. וזה אבא, הכי קטנה בגימטריה, אבל היא הכי גדולה בעולם. אנשים באים אליי בשיא החוצפה שלהם, לא מדברים עם אמא שלהם, ברוגז עם אמא שלהם. אנשים באים אליי, אנשים באים אליי, אומרים לי, לא, אני לא, פסולה אצלי. מי פסולה? מי שמוכנה למות עליך? מוכנה למות עליך, מוכנה למות למענך. אני אמא שלי כמה ימים נסע, הייתה הולכת ברגל, אח שלי לקח את האוטו, כי הלך לו האוטו. אז אמא שלי רחמנית אמרה לה, קח את האוטו, אני אסתדר בלי אוטו. אני ראיתי אותה הולכת ברגל, התחלתי לבכות. אמרתי לה, אמא, אני מאחל לעצמי, רק רע אני מאחל לעצמי. אמא, תשארי בלי אוטו ואני אסע באוטו ואת תלכי ברגל. אני לא יכול לחיות ככה. מה זה, אני אסע עם אוטו, את תלכי תזי, מה קרה? מה, אני לא יכול. הייתי בוכה, עד שאבא שלי שימח אחרי יומיים שלוש, אמר, קניתי לי מוטו, תהיה רגוע, תהיה רגוע. אתה לא רגוע, תהיה רגוע. אמרתי, אני עכשיו רגוע. מה זה, נוסע לכל מקום, אבא כפר עליך, מה אתה צריך? אני באלת, אני פה, אני זה, אתה יודע, אבא, מה? מה? רק אבא, אמא. מי ידאג לי? אנשים לא מתביישים, נולד לו בן. אבא שלו נהיה סבא. שם את הרב, אתה מסנדק. לא מתבייש, שם רב, סנדק. תמם ותומה. רב, סנדק. בזמן שאבא שלך יושב עצוב ולא קיבל כבוד של אבא. אתם חושבים שיש פה אחד? שאם מחר יצטרך עזרה, רב יעזור לו? שום רב לא יעזור לו. אף רב לא ייתן לו. מישהו מהרבנים יפתח וייתן לו? אני לא מדבר אם אין לו. גם אם יש לו, לא ייתן לו. יש רב שיותר טוב מאבא? ילד שישב על רב וישב הסבא עצוב, הילד הזה יצעק רב כמו הרב. אבא יישב עצוב, הילד הזה יהיה עצוב כל החיים שלו. משה רבנו יבוא. ולא כתוב על משה שותף. האביב, אמו והקדוש ברוך הוא. אתה זורק שותף? אתה פוגע בשותף שלך בשביל מי? יבוא בבא. הוא לא אבא. כי שום בבא לא יתמוך בך, אבל ביום שתצטרך אבא שלך ימחוק גם את הלב יעביר לך. בתי חולים, אני ראיתי את זה בעיניים, בתי חולים, אומר לך, אבא, אני מוכן שיקחו את הלב, יעבירו לו רק שיקום. לא רוצה לחיות בלעדיו. מי יגיד עליך? הרב שלך? חבר שלך? אשתך? אתה מת אחרי יומיים, היא תחליף אותך. ומי שיפגע, יבוסם לו, זה אמת. אנשים הלכו לקרבות בצבא הגנה לישראל. יחזיר הקדוש ברוך הוא את כל חיי צבא הגנה לישראל לשלום, אמן. הלכו לקרבות, נפצעו, נשארו על כיסא, אחרי שנתיים היא החליפה אותו. אני לא שופט אותה. אני לא דנו חס ושלום, אני מרחם עליה. אני מרחם עליה, פצוע, נכה. החליפה אותו, הוא כבר לא יכול, הוא לא זז, זה צמח.
אתה יודע מי נשאר לידו? אמא ואבא שלו. להכל יש מחליפים בעולם, תזכרו. להכל יש מחליפים. יש זוג אחד בעולם שאין להם תחליף, זה אבא ואמא. אומר החזון איש, מי שלא מכבד אותם, לא יגיע לעולם להיות גדול העולם. אומר החזון איש, ובמו עיניי ראיתי את גדולי העולם, בין עשירים, בין רבנים, מכנה משותף אחד להם, אצלהם אלוהים זה ההורים. אין, בנצ'וק, אין גלות בתורה. לא, עזוב אותך כפירה, לא כפירה, כל הכופרים האלה. תקשיב לי מה אני אומר לך, אם היו מלמדים את הילדים את זה, ההורים היו חיים, היו מזדקנים באושר. היום ההורים לא יכולים לראות את הזקנה, הם יודעים שהם שערו לבד בודדים. בצער מהילדים. כמה טלפונים רבי אברהם מקבל בארגון. כל היום אלה ההורים בוכים, כמה ילדים מצערים. הילדים זרקו, נטשו, לא אכפת להם, לא מתקשרים, לא מתעניינים. אפילו שלום לא אומרים. למי לא אומרים? למי שסחבו אותך שהיית תינוק וקטן. הראו לי תמונה שבכיתי ממנה. הראו לי תמונה שאבא מחזיק את הילד שלו שהוא קטן. וממנו יוצא גוף של ילד מבוגר מחזיק אבא זקן. בכיתי מזה כי זה החיים. כשאנחנו קטנים, חסרי אונים, הם מרימים אותנו. הם מאכילים אותנו. הם משקים אותנו. הם מטפלים בנו. הם מחתלים אותנו. הם מקלחים אותנו. לפעמים שומע אנשים, אני אומר לכם, אני לא... יש לי בעיה, אני אצלי זעת כיבוד הורים. אצלי להיות בן אדם לפני הכל. כיפה לא, כיפה לא, זקן אשריך, הכל זה תוספות. זה דברים יפים על הגוף. זה דברים חשובים, אתה בן אדם. אם אתה לא בן אדם, לא צריך אותם. אבל אצלי זה להיות בן אדם. אצלי תהיה בן אדם. אצלי תהיה פשוט. עכשיו, מה שאתם אומרים עכשיו זה רק בגדי עבודה. אני עוד שנייה, אם הייתי יכול, מכנס קצר, ואדידס, ונייק, וגם אנדר ארמו, אם צריך, ומטייל איתכם, וכיף איתכם. להיות בן אדם, זה יותר מהכל. להיות פשוט עם אנשים. אתה כלום. אתה שום דבר. אל תשכח שאתה כלום, אתה רונן פשוט. אתה כלום, אתה לא תיקח איתך כלום. כלום, חוץ משם טוב, כלום. קחו איתכם דבר אחד מהשיעור הזה. הורים. אם יש לכם הורים שעשו לכם הכל בחיים, אל תעזבו אותם בחיים. אני בז לאותם אנשים שאומרים, אני לא יכול לטפל באבא שלי, אני יש לי ילדים. לא יכול לטפל בו, יש לו צרכים, הוא עושה דברים, הוא עושה, אני לא, לא נעים לי. אבל אתה שכחת שהיית קטן, מי חיתל אותך? מי ניגב אותך? מי קילח אותך? מי יריח את הריח שלך? מי דאג לך? מי, טיפת חלב? בתי חולים? קופת חולים, חיסונים, בתי ספר. יש לי אבא אומר לי, השארתי את עצמי 12 שנה עם אותם נעליים, כדי שהם ילבשו חדשים. ואתה אומר לי שעכשיו שהוא זקן, אני לא יכול להתעסק בו. להכל יש תחליף, אביתר. להורים אין תחליף. להורים אין תחליף. אבא ואמא זה אחד בחיים. במיוחד שנתנו לנו את החיים. במיוחד שזה הורים כמו של מי שאני מכיר פה שיושבים כאן. כמוך, דניאל אוש. מאמין שגם כמוך, בנצ'וק. אביתר, ברדוגו, שזכיתי להכיר. אביתר, שעכשיו... אני חושב שזה הכי ראוי היה שאבא שלך ישמע את זה, אבל אתה תשמע לו את זה שזה יצא. בשביל זה יש פה את הצלמים שלנו ואת השידור הזה. כדי שאחר כך יעמוד על זה עריכה, יערכו את זה. אבא שלך שישמע את זה. ושעכשיו שהוא שומע אותי, שידע שאני אוהב אותו. ואני אוהב את הילד שלו שיש לו כבוד לאבא שלו. כי לאבא שלך מגיע את כל הכבוד, להורים שלכם מגיע פה את כל הכבוד. לאלה שאני מכיר, כמו צביקה, הילד הזה מלאך, מהלך. ילד הזה מסוגל לנסוע מבית שען לאילת רק כדי להביא למישהו בקבוק מים ולחזור לאילת. זה צביקה. שמדי, על בשרי חוויתי את זה. הוא ייסע עד אליך להביא לך בקבוק מים, יעבור 400-500 קילומטר הלוך, 400 חזור. רק שתשתה מים וילך רוויה ויחזור.
איפה יש עוד אנשים בעולם? איך אמר לי פעם בשוק מישהו? אמר לי בשוק יש הכל, רק בני אדם לא נשאר. התורה מלמדת מה זה להיות בן אדם. ותחילתו של בן אדם זה לדעת, לכבד את השותפים של בורא העולם, זה אבא ואמא. ויוסף שלא צייר את אביו זכה למלוכה. ואסתר שלא ציירה את הוריה שהייתה יתומה, זכתה לגאול את ישראל. ומשה שלא גדל בבית הוריו זכה להיות משה עם של ישראל. כי העם, מה הם היו? לא פגמו בכיבוד אביהם. לא פגמו. עשיו פגם? נענש. ישמעאל פגם? ישמעאל. אברהם כיבד את תרח. אומרת הגמרא, כל מה שעשה לו זה מלשון, מכבודו עשה. ויצחק כיבד את אברהם. ויעקב את יצחק. ויצאו נצח עולם, יצאו מעם ישראל, יצא. איך אמר הסטייפלר? עיניי ראו ולא זר, אוזניי שמעו לא אחר. כל מי שהיה לו כיבוד הורים גדול הגיע לגדולה. לא יכול ליפול. למה? אומר המאירי, יש הלכות שותפים בשולחן ערוך. הלכות שותפים. שאם שותף אחד אומר אמן, שתי שותפים גם אומרים לא, אין מה לה, אין. חייב להיות הסכמה של כל השותפים. אין דבר שסוגרים עסקה שתי שותפים או שלוש שותפים, אם אחד מתנגד אין עסקה. או אם אחד רוצה והשניים, אין דבר כזה. יש הלכות שותפים שיש מושג שותפים, כל השותפים צריכים להגיד אמן. אומר המאירי, והקדוש ברוך הוא מחויב לשותפים שלו. ואם השותפים שלו אוהבים את הבן, אבא ואמא יודעים זה כיבוד הורים, אלוקים אומר, טוב, אם הם אוהבים, גם אני אוהב. כך אומר המאירי. אם אבא ואמא מבסוטים מהבחור הזה, השתי שותפים האלה מבסוטים, אני שותף שלישי חייב ומבסוט גם אני. לכן אומר ילד שיש לו כיבוד הורים, יבוא יגיד בורא עולם, אני את השותפים שלך מכבד, מרצה אותם, אתה חייב בזה. אומר הקדוש ברוך הוא מתרצה ואומר, אני הלכות שותפים, אני כתבתי, אני חייב בזה. זה שותפים שלי, אתה חיבדת אותם, אני חייב לכבד אותך. אני חייב, אין מה לעשות. את התורה שכתבתי, אני מחויב לה. שובו אליי ושובו אליכם. אם אתם שווים, אני גם שווה, אני מחויב למה שכתבתי. לא לפגום בכיבוד הורים. כמה ילדים מצערים את ההורים היום? כמה ילדים עושים בושות להורים היום? ילדה שמבאשת את אבא שלה, תדעו לכם, מכל החיים תצטער על הבושה הזאת. יותר מהבושה שלה, על זה שהיא צירה את אבא שלה, על זה שהיא ביסתה את אבא שלה, על זה שהיא ביישה את אבא שלה, היא תצטער כל החיים שלה. רק כזה שאבא שלה יושב ומבויש שזה הבת שלי. אל תצערו את אבא ואמא. אני כל הדרך לילה אמרתי, מה אני אדבר? מה אבא, כפרה עליך, בורא עולם, אני... ארבע וחצי. בתענוג באתי, השם מדי, אני כל פעם שאני בא ללת, אני מחכה לראות את הפנים היפות האלה, והיום נוסף לי פנים יפות חדשות שאני רואה פה, הוא בראשם בן, שבאמת, באמת רגש אותי, גם במה ששוחחנו ב... מתי זה היה? מה, שדברנו לפני איזה שבוע? שבועיים שלוש, ככה בערך. ועכשיו בהקלטה שמעתי, ממש התרגשתי. אני באמת, באמת אומר לכם, אני באתי לפה בתור רונן פשוט. באמת בתור, הלכתי 5-10 דקות, התבודדתי, הסתדרתי, התארגנתי, ככה זרת עצמי, התבודדתי, אמרתי בורא עולם, תראו, באתי עם שיעור, התפסתי אותו עכשיו בסדר תחלה. באתי עם שיעור, שום דבר מהשיעור הזה לא דיברתי. אולי איזה חלק אחד שככה התחבר אל השיעור, לא דיברתי, למה? כי השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ועשיתי לדבר על מחלוקת ושלום, ולסיים דברים יפה, לא לגמור רע עם אנשים. לסיים שותפות יפה. כל דבר לסיים יפה. באתי לדבר על זה. שגם אם מתגרשים, סיים יפה. שותפים נפרדים, סיימו יפה. למה? כי צריך לפחד ממי שמסיים לא יפה. אחיתופל שלא סיים יפה עם דוד אכל אותה. דוד עלה. משה שסיים יפה עם קורח, קורח נברא, משה עלה. סיים יפה. באתי לדבר על סיים יפה. לא אומר על סיים. הגעתי להחלטה, סיים. אל תלכלך. למה? אל תלכלך. זה מה שרציתי לדבר. אמרתי בהתבודד בורא עולם, שפת אבא, כפרה עליך. אני באתי לפה, לא. אתה יודע למה באתי לפה? שם שמיים, באמת. אני באתי לפה לשמוח עם אנשים שאני אוהב פה. עם אנשים שנכנסתי להם למאפייה, אני מרגיש כאילו זה שלי. אני נכנס אליהם למשקאות, אני מרגיש שזה שלי, אני יכול לקחת מה שאני רוצה.
אני נכנס לדניאל הביתה, לאמנון, למספרה, אני מרגיש שאני בליגת האלופות. הנה, עכשיו אני מרגיש את זה, ואני מרגיש תחנת רדיו מהלכת. צביקה, אני רואה צביקה, אני... אמרתי, אבא, פתח לי את הפה. מה הוא פתח לי את הפה? אחרי שראיתי את אבא של אביתר וראיתי את כל הסיטואציות, אמרתי, זה המקום לדבר. אני רגיש לאבא של אביתר. אני רגיש, אני היינו בלב הרחב, אני לא אשכח את זה אף פעם בחיים שלי. ואז הוא סיפר קצת, הוא נפתח אליי. ואביתר אומר, דלך, הוא לא נפתח לכל אחד. הוא נפתח אליי. ואז הוא סיפר לי שהוא איבד את הבת שלו. ואת כל הסיפור, ואיך זה קרה, והוא התחיל לבכות, ואביתר אומר לי, דלך, הוא בחיים, הוא לא ראית אבא שלי ככה. אני... ולקחתי ונשקתי אותו, וחיבקתי אותו, ואני אמרתי, יום אחד אני אראה אותו, אני אקדיש לו ככה איזה שיעור. אני את השיעור הזה קודם כל רוצה להקדיש לבעלי הבית. לבעלי הסעודה, בעלי האכסניה, מזמיני השיעור. ולהקדיש את זה לכל ההורים שלנו. לאבא שלך שיהיה לו רפואה, לאבא, ולאבא שלך שלא יבכה יותר, בטח לא מאיתנו. קהל קדוש, הלוואי ניקח מהשיעור הזה, שההורים זה הכל בחיים. מי שמכבד אותם, מכבד את אלוקים. ומי שרוצה להיות קרוב לאלוקים, שידע שנאמבר וואן זה ההורים. אף אחד לא אוהב אותנו כמוהם, שכחו מזה. שכחו מזה, לא חיים שלי, ולא אח שלי, ולא בעלי היפה והחתיך, ולא אשתי כפרה עלייך. חושבת, בעלה זה הכל. תזכרי, הלוואי לכם שלום בית תמיד. אבל כמה להגיד לך חיים שלי, כמה להגיד לך אהובה שלי, כמה לא ייתן לך. יכול לבוא היום, לא תהיי פה, הוא ימשיך. יכול להיות שאת תהיה בבית, הוא ילך לעשות שטויות. יכול להיות שיזרוק לך מילים שבחיים לא שמעת בבית. אבל יש מקום אחד שאם תהיי בו, תרגיש הכי בבית. זה הפיתחון הכי גדול. זה אבא שלך, זה אמא שלך. הורים לא פוגעים, במיוחד הורים טובים. יש יוצא מן הכלל. יש הורים, לא עלינו, זרקו את הילדים. עזבו אותם, מיררו אותם, ציירו אותם, גמרו אותם. לא עליהם אני מדבר. מדבר על רוב העולם. על ההורים של רובנו. שנתנו לנו את החיים שלהם. והגיע הזמן שניתן את שלנו גם לנו, להם. זה מה שאני רוצה אחרי השיעור פה. זה מה הקדוש ברוך הוא רצה בשיעור פה, לא אני. אני יכול לתכנן הרבה תכנונים, להדפיס, לעשות. בסוף שמענו כנראה את מה שכולנו צריכים לשמוע. שאם אתם רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, תכבדו את אבא ואמא, שזה השותפים שלו. אף אחד אחר לא שותף שלו. לא רבך, לא חמתך, תכבד אותם. תאהב אותם, תן להם את החיים. אבל תזכור, אם יש אנשים יחידים שיכולים למות עליך, זה ההורים. לא להחליף אותם. אצל כל אחד בטלפון, מי הראשון? אבא. רק מה לפעמים אנחנו יודעים הוא ראשון, אבל הוא אחרון. הוא ראשון בטלפון, אבל הוא אחרון. רוב האנשים, יש להם אחר כך אברהם. אבי. אבל דפדף אותי פה, תראה אימא. אין כמו אימא בעולם. אין. אני רואה את אימא שלי, אני נמס. אני רואה את אימא שלי, אני לא, אני רואה אותה, אני בוכה. כל הזמן, אני מתקשר, אין. אז ערך של אימא. תהיית אצלי ויתר, תהיית, זה... אין, יש כמו הורים. כל בחיים. אין, דע לך, אני רוצה להגיד לך משהו. אין סעודה שעשיתי בבית, אין דבר כזה. ואבא שלי ואמא שלי זה לא הראשונים שאני מזמין. חברים, עקרים, תלמידים, אורחים, משפחה, מי? אבא ואמא, אתם רוצים? תבוא, תראו, אבל אבא, תבוא. תבוא, נפתח מנגל, אני ואתה נעשה, תוכל, לא נעים לך, בסדר, תלך. אבל תבוא, תתאם. לפעמים עושה לילדים שלי ככה על האש, תקשר לבא, אבא, אל תאכל היום, אני עושה למה, לא, תהיה מהילד, אמר, אבא, בסדר, אתה לא רוצה לבוא, אני שולח לך. לא, אין דבר שולח לך, קודם כל אבא. מי שידאג לזה, לא יחסר לו כלום. אנחנו כבר גדלנו, אין להם מי לשחק. משחק שלהם זה האהבה שלנו. זה הנתינה שלנו. הטלפון, אמא, חיים. איזה מידה, את שכחתי. תרשום לך, מה זה שכחתי? מה זה חיים, מה זה שכחתי? מידה שלך אתה יודע? כן. את המידה של אמא שלך תדע לפני. אל תשאל את אמא שלך מה המידה שלך. אם מהיום שאתה כבר יכול לקנות, יש לה מידה קבועה. אבא שלי, אני יודע, מידה שלו 43. 43 וחצי, אבל לא גם בסדר.
ואם זה ניו בלנס, דגם מסוים, כל המחמיר תבוא עליו הברכה. ואמא שלי, אל תקנה לי כלום. כלום, אל תקנה לי כלום. תקנה לי תמיד יחליף, אל תקנה לי. אני מכיר ילדים, הוא נכנס, הוא יודע איפה אמא שלו קונה. הוא יודע, היא רושמת. נכנס פעם, מכיר ילדים, נכנס פעם בחודשיים, כמה היא חייבת? 3,500? חסל את החוב. למה אתה עושה? מה זה למה אתה עושה? בשביל מי את קונה? את בקושי אוכלת קוטג', למי את עובדת? את כל החיים שלך דיאטות. קונה את זה של הנכדים, של הילדים, בשבילנו את קונה. חסה לך. אם את תחי בדאגה, טוב מותי מחיי. נאורים כאלה יעברו הכל בחיים. אבל החיים שלהם יהיו חיים. זה ילדים. זה תורה. זה לא תמצא בש... אין את זה בפקולטה. בן כפר עליך שלא תיתה. אין את זה באוניברסיטה. אין את זה בגימנסיה, ואין את זה בחרטטציה. אין את זה בשום מקום. הכל חרטה. את זה מלמדים רק במקום אחד. שיעור תורה אצל משפחת מזרחי או בבית כנסת. זהו. אמא, לאיך היה שיעור? אני ראיתי שאת בוכה בלי הפסקה, אני... כנראה שזה מה שנוגע, אז... כולם מה רוצים? תקשר לאמא. יאללה, תקשרו לאמא, תקשרו. קיבלה הודעה של דימה ראשונה, קיבלה הודעה. אמא שלי בוכה, ואני בוכה פה. יא, ברדוגו, אני ראיתי שאתה בכית. גם היא בוכה, למה היא בוכה? אפשר לדעת למה את בוכה בלי הפסקה? לא מובן. די לך שהדמעות האלה רק אומרות דבר אחד עלייך. שדעת שיש לך הורים טובים וקצת שכחנו מהם קצת בחיים. אבל אחרי השיעור הזה נזכר בהם, נתקשר אליהם, נחבק אותם ונאהב אותם. ואם את בוכה וברדוגו בוכה ואביתר ימות בעיניים ודניאל ובן פה התרגש ואני עוד לא, אולי פספסתי כמה, צביקה בכלל אצלי, הוא ממש נמס מכל דבר. אורי, אברהם, כל מי שיושב פה, כל מי שיושב פה, אני ראיתי אותם עם דמעות. כנראה שהשיעור הזה, כנראה שהשם עשה את מה שדעשת הכי טוב. לחדור ללבות של עם ישראל. בן צ'וק, חיים, תודה על הכל. תודה על העזרה. אני רוצה להגיד לכם משהו קטן, קטן בלי לחפור. משהו שדיברתי עם הרב. אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד. עם הרב לפני שבועיים בערך, שאנחנו דור של יוטיוב, ולפני שנה בערך, עוד חודש זה יהיה שנה, שאני, הסיפור הזה עם העין ועם האימא, ואני איבדתי את אימא שלי לפני 5 שנים. ואתה תפסת אותי כי אתה מנהיג ואתה מוביל ואתה יודע לסחוף. והתחברתי אליך ברמות שאי אפשר לתאר, ורק בזכותך, ובזכותו כמובן, אבל בזכותך, עוד חודש זה יהיה שנה שאני שומר שבת מלאה. מגיע לו כפיים! מגיע לו כפיים. אתה יודע, היום הרבה אנשים שהולכים אחרי רבנים וכל מיני... אני פעם, בתור ילד, היו לי חלומות, אתה יודע, ברדיו, לראיין את זה ולארח את זה ולעשות את זה. הכל שטויות. כשאמרו לי שדניאל היקר אמר לי שאתה מגיע לפה, אני חושב שמאותו רגע לא התייחסתי לא לילדות, לא לאישה, לא לאף אחד. מי זאת אשתו? שם, אתה... כל המטרה שלי הייתה להגיע לרגע הזה, ליום הזה, שאתה תהיה אצלי, זה זכות בשבילי, ואתה שינית לי את החיים ואת המחשבה. שיניתי לו לטובה? שיניתי לו לטובה את החיים? לגמרי. השתפך שם הולד. למרות שהוא נראה לי שהוא תמיד היה בסדר, אבל... לא תמיד. קודם כל ריגשת אותי. אני מודה לך על ההזמנה. אני מודה לך על המילים החמות, שאני לא יודע אם אני ראוי להם, אבל מבחינתך הם עובדות. אני רוצה להגיד לך שאני בשר ואדם פחות מכל אחד ואחד כאן. אני התרגשתי לא פחות ממך. אתה יודע, אני אוהב הרבה דברים, אבל אם יש מה שאני אוהב יותר מהכל, זה אנשים. אני אוהב אנשים טובים. אני רגיש לאנשים טובים. אני יכול לראות אותך הכי גאון בעולם, אבל מתנהג כמו בהמה, אני אברח ממך. אני יכול לראות לך עשיר, ואתה תהיה גאוותן, ואני אסלוד ממך. מצידי תהיה לא יודע מי. השם שלך לא מעניין אותי. הבן אדם שבך,
הוא שמקרב אותי. שתדע לך, פונים אלינו, לא רוצה להגיד לך פה שמות. מי שוקב אחרי השיעורים שאתה מבין. דוגמניות, דוגמנים, פורסמים, שחקנים. אנחנו מדברים איתם, אני אומר להם, מחילה, לא משנה מה השם שלכם. אל תפנו אליי בתור שם. תפנו אליי בתור בן אדם. אני לא מחפש שמות. אני מחפש בני אדם. כי טוב שם היא שמן טוב. שמן טוב זה תוצאה. שם זה המעשה. קנית אבטיח, זה שמן טוב. אבל עם איזה כסף קנית? אם זה עם כסף טהור, זה שם טוב. אם גנבת, אין שם טוב. אולי יש שמן טוב, אבל אין שם טוב. התוצאה לא משנה. התוצאה זה שמן, לא לוקחים תוצאה. אף אחד לא לוקח אוטו. יכול לעמוד לך פה מייבח. זה שמן טוב. ואתה לא לוקח שמן טוב. ביום המוות לוקחים את השם טוב. איך השגתי את המייבח? השגתי באושר או בעקום. זה טוב שם משמן טוב. אתה יודע, שאלתי עכשיו את החבר'ה המתוקים, אביב וליאור. שתיהם גורילות, אתה יודע, הצטלמתי באמצע על ידם. אתה יודע, הרגשתי כמו צימוק ליד שתי... אתה יודע, לא מרגיש נעים, אתה יודע. אתה יודע, אתה, בן פה עושה כל שריר שלהם, זה ראש שלי, שתבח שמו לעד, זה לא... עכשיו, אתה יושב באמצע מולם, אתה מרגיש כזה תינוק. אתה יודע, ליאור הביא לי זירו בזכוכית, הרגשתי כאילו מחזיק צ'יפס, כזה, ככה. וחידשתי להם חידוש יפה. אמרתי לו, למה שכולם היו פה, לא עלינו בית העלמין. רק שנהיה שם אחרי 120 של מי שקברנו. ובאיזה צבע הם עטופים? לבן. למה לבן ולא תכלת? למה לא כחול? למה לא ירוק? למה לא שחור? סימן של הבלות, אומרים שזה שחור, נכון? למה עטופים בלבן? הם חשבו, יש שם תשובות יפות של אביב וליאור. אבל התשובה הייתה כזו. למה נפטר עטוף בלבן? כי יש דבר אחד. שהתורה רוצה שאחרי שהוא ייפטר, אחרי שהוא ייקבר, שתזכור לו את הדברים הלבנים שלו, את הטובים שלו. אל תזכור את השחורים שלו. אל תגיד עליו כמה דברים רעים, תגיד עליו כמה דברים טובים. אבל יותר מזה אומרים רבותינו, שתבין אתה מה מדברים עליו ומה צריכים לזכור עליו, ותבין מה אתה צריך להשתנות. אם רוצים שתזכור עליו דברים טובים ולבנים, הגיע הזמן שתשתנה שאתה עוד בחיים. שמה יזכרו עליך אחרי שתיפטר למתים. למה הוא עטוף בלבן? כי הוא ייפטר מכאן. מה ירצו שגידו? איזה יפה היא הייתה? איזה בוטוקס היא עשתה? בואי נה, היא הייתה סי, בי, די. מה זה משמה בי, די, סי? היא הייתה, בואי נה, העיפה את כל אלת. זה מה שאתה רוצה שיזכרו, זה שחור. מה אתה עושה שיזכרו לה? איזה חסדים, איזה רחמנית, איך היא עזרה לשכנים, איך היא הכילה אנשים. זה הלבנים. לכן אומרת הגמרא, עשיר, עני, גבוה, נמוך, רזה, שמן, חכם, טיפש, כולם עטופים בלבן. למה? זכור להם את הלבן שלהם, אל תזכור את הרע. ותבין לבד שאם אני רוצה שתזכור את הלבן שלהם, מה יזכרו לך? תהפוך משחור להיות לבן של עצמך. טוב, שם! משמן טוב. כי מתי זוכרים לך מי אתה? ביום המוות ולא ביום היוולדו. יכולת להיוולד צדיק למות רשע. זה מה שיזכרו לך, רשע. ויכולת להיוולד רשע ולמות צדיק, זה מה שיזכרו לך, כי טוב אחרי דבר מראשיתו. אז אני אוהב אנשים. ואלה שהקרובים אליי פה, צביקה, אורי, אברהם, אביתר, ברדוגו, דניאל, והיום אתה, והלוואי כולנו פה. דם המחנה המשותף לכם? שאתם בני אדם, אתם אנשים. איך שר, יש שיר כזה פשוט? אנשים. פשוט להיות אנשים. ואין יותר טוב להיות פשוט עם אנשים. כי להיות פשוט מעריכים. להיות מתנשא, אני סולד מכאלה. אני לא אוהב כאלה, הם בסוף נופלים. גאוותן סופו ליפול. אדם מתנשא, הוא מגיל. גאווה זה ארבע אותיות. ג' א' ו' א'. תחילתו של הגאווה, נפילה. גאווה! אם תכתוב את הג' א' ו' א', תכתוב גאווה, תראה שג' ג' זה ג' י' מ' ל', זה ל'. א' זה א' ל' פ', זה פ', פ' ול'. ו' זה ו', א' ו', זה ו'. ה' זה ה', י' י'. י' ו' פ' ל', נכון? גאווה. ג' זה ל'. א' זה פ'. ו' זה ו'. היי,
זה יוד. איזה אותיות זה? לא, ג' א' ו' ה' זה גאווה. מה הסוף שאתה כותב אותם במילוי? למד, פ' ייפול. גאווה בסוף תיפול. הגאוותה נופל. תחילת הגאווה, סופה ייפול. ענב, הוא נופל? כן. ענבים נופלים או עולים? על הענבים מה מברכים? גפן. ששותים אותם, לאן הם הולכים? ששותים גפן, ענבים. אני צריך לדעת לך מה קורה ליין? ששותים יין, לאן זה יורד? לבטן! אחר כך זה עולה לראש. הם עולים בסוף, הם עולים. בן צ'וק. משפחת מזרחי, ברוכים תהיו. מקווה שהשיעור היה... אני צריך רק את האישור שלך, אם עולה. כן? תודה רבה. השם יברך אותך ואת כל המשפחה. את כל היקירים שנמצאים כאן, כל הברכות שבתורה. השם יברך אתכם בכל הברכות וייתן לכם משלות ימכם לטובה. כל אשר תעשו, תצליחו, אמן ואמן. ריגשת אותי, בן צ'וק. שמי ייתן ותקדש שם שמיים בכל מקום שאתה נמצא. ברדיו, מחוצה לו, ובכל יום ויום שאתה חי, עד יום מותך, עד 120 שלך ושל אהוביך. מה האהוב שלי, רבי אברהם? כן, להזמנת שיעורים 050-63-222-63, יש לי עכשיו שיעור פה באלת ב8:30 על נושא ממש ממש מתוק וחשוב. אני אשמח לראות את כולכם, מי שיגיע ישמח את ליבי. כן, השיעור הזה כולו, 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 כולו מוקדש לנשמת שרה בת חנה, אמא של בן, ולרפואה שלמה של אגם אלעד, מזור בן לוי, ולבריאות של מיטל בת ענת, ליאם בת גלית, שי לי בת מיטל ואביה בת מיטל. קהל קדוש, אלעד, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.